אנחנו בעצם התחלנו לדבר על חשמל לפני איזה חודש, חודש וחצי. אתם זוכרים במעבדה, נתתכם מעבדה, נתתכם לשחק עם חשמל, ואמרתי, תמצאו לי כל מיני דברים, תגלו לי דברים חדשים כאלה ואחרים. אני רציתי להמשיך עם זה, דרך המעבדות, אבל היה לנו רצף שלם של מעבדות שהתבטלו, בגלל שאתם יצאתם לטייל בכל מיני מקומות, אני יצאתי לטייל בכל מיני מקומות, אבל אני כן רוצה שקצת נתחיל לעבוד עם זה ולעשות קצת איזשהו סדר בנושא הזה. אז באופן כללי, כשאנחנו מדברים על חשמל, אנחנו בעצם מדברים על אנרגיה. אנרגיה שהיא אנרגיה חשמלית, שדיברנו על הנושא הזה גם שנה שעברה, ככה בסוף כיתה ז' בפיזיקה עם סוגי אנרגיה, ואנחנו מדבר על זה בהרחבה בשנה הבאה, בכיתה ט' יש פרק שלם בתוך פיזיקה שעוסק באנרגיה חשמלית, וכאילו קצת מוזר שדווקא השנה חשמל נכנס לתוך מדעים, אבל זה לא כזה משנה מבחינתנו. אבל אם אני עכשיו רוצה להגיד, אוקיי, חשמל זה אנרגיה חשמלית. אז בואו, תנסו להיזכר, ואם לא, אם אתם לא זוכרים, אז תנסו להגדיר בעצמכם עכשיו בצורה חופשית, מה זה אנרגיה חשמלית. כן? בואו תחשבו בצ'אט, אפשר בהודעה לכולם, ואפשר גם בהודעה פרטית ישירות אליי, אם אתם לא רוצים שאחרים יסתכלו. תנסו לרשום לי הגדרה של אנרגיה חשמלית. מה זה אומר? בואו קחו עצמכם דקה, תכתבו, אני בינתיים אעשה בדיקה של שמות של מי שנמצא בשיעור כרגע. חוכמה להעתיק ישירות מויקיפדיה. זה היה רעיון. עשו בעצמכם, חבר'ה, לא צריך הגדרה מילונית מדויקת. מה זה אומר? מה זה אומר חשמל? מה זה אומר אנרגיה חשמלית? אוקיי, מעבר של אלקטרונים, תנועה של אלקטרונים. אבל תנסו, מה זה אומר בהקשר של אנרגיה? מה זה, מה אנרגיה יודעת לעשות? תנסו להיזכר, קצת. אין תשובות? טוב, אז אני רק רוצה לעשות... אפק, זה כאילו נראה לך, אני לא יודע אם זה נראה לך מצחיק או מתוחכם, אבל זה כאילו נראה לי רק מעצבן ההתנהגות הזאת שלך. אני פה פשוט יכול להעיף אותך מהכיתה אם זה, אם זה, אם תמשיך בהתנהגות הזאת. אתם כאילו חושבים שזה איזשהו משחק מה שאתם עושים פה, זה שיעור. לא להתעסק בשטויות. אז אני רק רוצה, עשיתי שני הבדיקה הקצרה של שמות, ויש פה תלמידים שחסרים לי, אז אולי שפספסתי אותם, אני לא יודע איפה הם. אז אני לא רואה פה את אייל, את גיא, אראל, מלני לא פה, מריה גם לא כאן, סשה, עומר עידו ועמית. הרבה תלמידים חסרים פה היום. בעיה. טוב, אז אנרגיה חשמלית, אם אני רוצה להגדיר אותה בצורה יחסית מלאה ומדויקת, אז אני אגיד שזה אנרגיה שיש לחלקיקים שהם נושאים איתן חשמלי, כמו לדוגמה אמת אלקטרונים, זה לא רק אלקטרונים, אנחנו נראה את זה בהמשך.
שנעים בכיוון מסוים במעגל חשמלי סגור. הכותרת היא חשמל, או אנרגיה חשמלית. מבחינתנו אין הבדל מהדברים האלה. אז בואו תרשמו את ההגדרה כרגע, מה זה אנרגיה חשמלית. אגב, יודע מה קורה עם מריה והראל? הם כאילו לא היו באף שיעור מתחילת השבוע. מישהו בקשר עם הראל או מריה? אני אמרתי לעמית שהתקשר אל הראל. אז כן. גם עמית לא פה אבל היום. התקשרתי לעמית גם. הוא אמר שהוא נכנס עכשיו. טוב. ביי. תודה. אז אנרגיה חשמלית היא אנרגיה ממש טובה, כי היא יכולה לעבור, היא מאוד מאוד מהירה, היא יכולה לעבור מרחקים מאוד מאוד גדולים, ואפשר בצורה מאוד מאוד פשוטה גם להפוך אותה לאנרגיות אחרות. בעצם כמעט כל האנרגיות יכולות להגיע מאנרגיה חשמלית. האנרגיה חשמלית יכולה להפוך להרבה מאוד סוגים שונים של אנרגיות, ולכן היא באמת מאוד מאוד יעילה. הנה, אני רואה שעמית יצטרף אלינו. בוקר טוב, עמית. לא, הפוך. שיקפוץ לי, מה אני נראה לו? עמית, בשיעור. אוקיי. מה נראה לך, גבר? אוקיי, תקשיבי, לא אני אמרתי את זה. לא, צריכה להשתיק אותי. אז באמת, אחת האנרגיות הנפוצות, ולכן מאוד חשוב להכיר אותה, ואנחנו גם בהמשך למדוד אותה ולחשב אותה, זה משהו מאוד מאוד רלוונטי. אז באמת, אנחנו עושים פה קצת חזרה על המרות אנרגיה, ובאופן כללי, אם יש מכשיר שיודע לקחת אנרגיה חשמלית ולהפוך אותה לאנרגיה אחרת, אנחנו קוראים לו מכשיר חשמלי. אז בואו תנו לי דוגמאות, כן? ואפשר לכתוב בצ'אט, ישר, אמרתי בהודעה אישית או בהודעה כללית, דוגמה של המרת אנרגיה, כלומר, מכשיר חשמלי, תרשמו לי איזה מכשיר חשמלי, ומה הוא יודע לעשות, איזה המרת אנרגיה. כלומר, המנת אנרגיה של חשמל לאיזה אנרגיה הוא יודע להפוך. בואו תרשמו בצ'אט עכשיו רעיונות ודוגמאות שיש לכם. אוקיי, יפה, אז באמת טוסטר יודע להפוך אנרגיה חשמלית לאנרגיית חום, יודע לחמם. מנורה הופכת אנרגיה חשמל לאנרגיה קרינה, יפה מאוד. בעצם אנרגיית אור זה סוג של אנרגיית קרינה, מכונית חשמלית הופכת מחשמל לתנועה, מנורה שוב הופכת מחשמל לאור, אוקיי? אז באמת אלה הדוגמאות, עוד דוגמאות שאתם יכולים לחשוב עליהן, שרוצים לכתוב אותן. טלוויזיה, מצוין, היא מייצרת גם כאנרגיית קרינה וגם אנרגיית קול, היא בעצם יודעת להפוך חשמל לשתי אנרגיות אחרות. רדיו זה אנרגיית קול, בדיוק, כן. יפה. אז באמת, יש כל מיני דוגמאות, אז הנה נניח טוסטר או כל גוף חימום, דרך זה, מעבר נניח הופך אנרגיית תנועה, מנורות, רדיו, כל הדברים האלה, באמת יש אין סוף דוגמאות. עכשיו, אנחנו גם דיברנו על זה שנה שעברה, אבל תמיד שאנחנו מעבירים אנרגיה לאנרגיה אחרת, חלק ממנו הופכת לחום. ובתנועה של גופים זה עניין של חיכוך, אבל גם בחשמל. הם יודעים, מהחוויות שלכם, שאם אתם משתמשים נניח בטלפון שלכם הרבה מאוד זמן, הטלפון מתחמם. זה לא בגלל קרינה, הרבה פעמים אנשים חושבים שכאילו הטלפון מתחמם בגלל קרינה, זה שטות גמורה. פשוט הטלפון הוא מכשיר חשמלי, ושהוא צריך להפוך אנרגיה חשמלית לאנרגיה אחרת, וגם הטלפון הופך אנרגיית אור, אנרגיית קול, אנרגיית קרינה, כזאת אחר, הוא מתחמם. זה הסיבה שטלפון מתחמם, בגלל שיש מעבר חום, וכמעט כל גוף שאנחנו, הוא גוף חשמלי,
הוא לא יודע להפוך אנרגיה בצורה מושלמת, חלק ממנו הופכת לאנרגיית חום, והדבר הזה יכול לקרות גם לכמה אנרגיות, נניח הדוגמה של מחשב, דוגמה של טלוויזיה, באמת גם אנרגיית קול, גם אנרגיית קרינה, כלומר זה לא מוגבל לאנרגיה אחת הופכת לאנרגיה אחרת, זה יכול באמת לכמה אנרגיות שהופכות במקביל, ושוב, גם מחשב, אם אני אשתמש במחשב, בעיקר לפטופ, הרבה מאוד זמן, אז יודע שגם הוא יתחמם, כלומר גם הוא באיזשהו מקום הופך את האנרגיה לאנרגיית חום, ושוב, זה מבחינתנו זה בזבוז, כאילו, זה לא מה שאנחנו רוצים שיקרה. אז זה קצת חסרה על מעבר האנרגיות ואיך זה בא לידי ביטוי בחשמל. אז כשאנחנו מדברים על אנרגיות, אני מזכיר לכם, יש לנו חוק שימור האנרגיה, אנרגיה לא נוצרת, לא נעלמת, היא רק עוברת. יש כמות מוגבלת של אנרגיה בכל היקום, וכל פעם שקורה משהו, אז האנרגיה עוברת. ואם אני לוקח דוגמה, נניח נורות. נורות הופכות אנרגיה חשמלית לאנרגיית אור, וגם הופכת לאנרגיית חום. עכשיו, אתם רואים שיש פה בעצם, נתת לכם שלוש דוגמאות לסוגים שונים של נורות. יש נורות ליבון, או נורות לאט, הנורות הישנות. יש נורות פלורסנטיות, ויש נורות לד. עכשיו, מה שאתם רואים שבתרשים, בעצם יש פה גם תרשים עוגה וגם תרשים עמודות, מראה לכם מתוך האנרגיה עצמה, כמה אנרגיה באחוזים הופכת לאנרגיית חום, וכמה אנרגיה באחוזים הופכת לאנרגיית אור. כלומר, אם אני עכשיו משקיע אנרגיה בכל אחת מהנורות, כמה ממנה תהפוך לאנרגיית אור וכמה אנרגיית חום. אז אם אתם כרגע מסתכלים על שלושת הנורות האלו, איזה מן הנורות, לפי דעתכם, היא הנורה שהיא הכי יעילה? מישהו אולי רוצה לענות במיקרופון ולהסביר? כן, יואב. נורת לד. הנורת לד, נכון, למה? היא מפיקה הכי הרבה אנרגיית אור מאשר לד. למה? כי היא מפיקה הכי הרבה אנרגיית אור מאשר אנרגיית חום. נכון. אבל בעצם רואים שאם אני משקיע כמות אנרגיה... כשמשתמשים במנורה... אתה נשמע קצת מקוטע, יואב. מה אמרת המשפט האחרון? כשמשתמשים במנורה, אז רוצים שיהיה אור, אז פחות חום. נכון. אז נורת לד עושה יותר אנרגיית אור מאשר חום. נכון, אז באמת נורות לד, וזה זה מספרים שהם לא, לא, זה מספרים שהם מציאותיים, היא הנורה שהכי יעילה. היא בעצם, אם אני משקיע באנרגיה, אני אקבל ממנה הכי הרבה אנרגיית אור, והכי מעט אנרגיית חום, היא מתחממת הכי מעט, החיסרון היחידי שלה שהיא עדיין יחסית יקרה לייצור, אבל היום רוב הנורות באמת עוברות גם נורות פלורסנטיות או נורות לד, בעיקר בעניין של חיסכון חשמל. אם אני רוצה לקבל את אותה אנרגיית אור מנורת לאט, נורת ליבון, אני צריך להשקיע הרבה מאוד אנרגיה, וזה בעצם בזבוז חשמל. אז הנושא הזה של יעילות הוא משהו שהוא גם מאוד מאוד רלוונטי שאנחנו מדברים על חשמל. אוקיי. אז כדי לדבר על חשמל, צריך לדבר על המעגל החשמלי. אז אם אנחנו רוצים להגדיר מה זה מעגל חשמלי, זה משהו שמורכב מאוסף של הרכיבים חשמליים שמחוברים ביניהם. זה הגדרה של מעגל חשמלי, בואו תרשמו אותה, וזה בעצם המעגלים שאתם בניתם במעבדה הראשונה שעשינו של חשמל. אוקיי? עכשיו, באופן כללי אנחנו בעצם מדברים על שלושה רכיבים מרכזיים, איזשהו מקור חשמלי, שהוא בעצם מספק את הכוח, זה יכול להיות סוללה, זה יכול להיות מצבר, גנרטור, זה גם יכול להיות השקע שלנו בקיר, איזשהם טילים מוליכים, כלומר חוטים שמוליכים חשמל, אתם זוכרים את החוטים האדומים והשחורים שהשתמשנו במעבדה, וצרכנים. צרכן זה מכשיר שצורך אנרגיה חשמלית, זה יכול להיות נורה, זה יכול להיות טלוויזיה, רמקול, לא משנה מה, אבל הם בעצם לוקחים את האנרגיה החשמלית והופכים אותה לאנרגיה אחרת. וכדי שיהיה לנו מעגל חשמלי שיעבוד, אנחנו צריכים מעגל חשמלי סגור.
מעגל חשמלי סגור, זה אומר שכל הרכיבים מחוברים במעגל אחד לשני, ולכן יש זרם חשמל. אז בואו תרשמו שמעגל חשמלי יכול לפעול רק כאשר נוצר מעגל סגור. מה זה מעגל סגור? כל הרכיבים מחוברים ביחד. רואי, יש לי שאלה. כן. קודם אמרת שאנרגיה לא יכולה לא לא נוצרת והיא לא נעלמת. כן. אז לפני שאתה, כאילו, אמרת שיש גם אנרגיה מוקצבת, נכון? אנרגיה מה? כאילו שיש מספר מסוים של אנרגיה כזה, שאיתו אפשר להמיר אנרגיה בדברים כאלה, נכון? לא הבנתי עוד פעם, סליחה? אמרת שיש כמות מוגבלת של אנרגיה ביקום. כן. ויכולה להפוך מסוג אחד לסוג שני. אז לפני שכאילו המציאו את החשמל והגיעו לדבר הזה של אנרגיה חשמלית, אז החשמל, כאילו האנרגיה החשמלית נוצרה, לא? בואי נחשוב על זה. איך אנחנו בעצם, קודם כל, חשמל היה קיים בטבע, אנחנו לא המצאנו את החשמל, אנחנו גילינו את החשמל. חשמל קיים גם בטבע. תני לי דוגמה לתופעת טבע שיש בה זרם חשמלי. חשמל סטטי? חשמל סטטי, אוקיי, חשמל סטטי, זה, אנחנו לא המצאנו אותו, הוא תמיד היה. ברקים זה גם מצוין. עכשיו, אנחנו יודעים לייצר חשמל. עכשיו, אנחנו לא באמת מייצרים אנרגיה חשמלית. אנחנו לוקחים אנרגיה והופכים אותה לאנרגיה חשמלית. נניח, איפה אנחנו מייצרים חשמל? בתחנת כוח. עכשיו, כדי להפעיל תחנת כוח, נניח תחנת כוח בחדרה. מה אני צריך שם כדי לייצר חשמל? פחם, לא? פחם, נכון? כשאני שורף פחם, אז בעצם איזה אנרגיה משתחררת שם? אתם זוכרים איזה סוג של אנרגיה נמצאת בפחם או בדלקים? מכני? לא מכני. חום? חום זה מה שגורם לשריפה, אבל השאלה היא למה זה נשרף. זה בעצם אנרגיה כימית. אנרגיה כימית. אנרגיה כימית. אז בעצם אנחנו לוקחים אנרגיה כימית, והופכים אותה לאנרגיה חשמלית. אנחנו לא מייצרים חשמל, אנחנו הופכים פחם לחשמל, או אנרגיה כימית לאנרגיה חשמלית. עכשיו, אנחנו לא רק עושים את זה, אלא אנחנו היום יודעים גם לייצר חשמל גם מאנרגיות אחרות. תנו לי דוגמה לאנרגיה חשמלית שאני יכול לייצר לא משריפה של פחם. חום. מה? חום. אני לא שומע. אלא תפוחי אדמה. תפוחי אדמה זה עדיין קצת אנרגיה כימית. אפשר לייצר אנרגיה מינו. מתנועה, אוקיי. איך מזיזים אבל משהו? נניח יפה, רוח. אז רוח זה אנרגיה תנועה, היא יכולה להזיז בעצם את הטורבינות ולייצר חשמל. אז גם אנרגיה תנועה יכולה להפוך לאנרגיה חשמלית. אנרגיית חום גם, של השמש. השמש זה לא בדיוק אנרגיה חום. איזה אנרגיה מגיעה מהשמש? אור. אנרגיית אור, אוקיי, אנרגיית קרינה. דרך לוחות סולריים. לוחות פוטו-וולטאיים. איך אמר? גם יונתן כתב, לוח שהוא פוטו-וולטאי, בעצם הופך אנרגיית קרינה לאנרגיית חשמל. אז אנחנו לא מייצרים חשמל, אנחנו הופכים אנרגיה לאנרגיה חשמלית. אוקיי, הבנתי. מה זה לוח פוטו-וולטאי? פוטו-וולטאי. זה לוח שהוא בעצם הופך, פוטו זה אור, וולטאי זה הוא יוצר בעצם מתח חשמלי, זה לוח סולארי, במילים הפשוטות. בסדר? אוקיי. אוקיי, מצוין. אז אם אנחנו רוצים קצת לעבוד עם חשמל, אנחנו צריכים לדעת לסרטט מעגלים חשמליים. ויש כל מיני סימונים, שהם סימונים מוסכמים בכל העולם, לאיך מסרטטים מעגל חשמלי. ואתם רואים, אולי נתקלתכם פעם בציורים כאלה ואחרים, אבל אם אני נגיד רוצה לסמן נורה, אז אני אסמן אותה עם עיגול ו-X. אם אני רוצה לסמן מתג, אז אני אסמן אותה עם שתי עיגולים, ואתם רואים שמתג סגור, אז יש ביניהם קו, מתג פתוח, אז הקו הוא עולה למעלה.
ואז בעצם זה מראה לי שאין מעגל סגור. כלומר, מעגל סגור זה מעגל שבו המתג או המפסק הוא סגור. מקור חשמלי, נניח כמו סוללה, אתם רואים שאני מסמן את זה עם שני חצים מקבילים, אחד קטן, אחד יותר גדול. שהקטן זה המינוס, הגדול זה הפלוס, אבל לא צריך לזכור את זה בצורה מדויקת. טילים מוליכים, זה פשוט החוטים עצמם שמחברים. נגד, שאנחנו נדבר עליו בהמשך, מה זה, אז אתם רואים, זה כאילו קו כזה מקווקו. ושני מכשירי מדידה, מכשיר שהוא מד זרם ומד מתח, שקצת יצרנו להסתכל עליהם המדה. מד זרם, מסמנים אותו עם עיגול בתוך אותאות A, אנחנו עוד מעט נבין למה האות A, ומד מתח עם עיגול והאות V. אז זה ככה כל מיני סימנים, שאנחנו נעבוד ונסרטט מעגלים, אז אנחנו נצטרך לזכור אותם. אז נניח הדוגמה הראשונה, אוקיי, אני שם לכם פה איזשהו מעגל חשמלי, ובואו תרשמו בעצם מה יש במעגל הזה. כן? לפי הסימנים, מה אתם רואים במעגל הזה? איזה רכיבים יש? כן, יואב. יואב, אתה רוצה לענות? אני רואה שמתג, טילים, סוללה ו... כן. אני רואה שיש מתג, סוללה, טילים מוליכים ונורה. מצוין. האם יש זרם חשמלי במעגל הזה? לא. לא. כי יש מתג פתוח. המתג פתוח? לא, כי הוא לא סגור. נכון, המעגל לא סגור ולכן אין זרם חשמלי. יפה. עוד מעגל, קצת יותר מורכב, אבל עדיין יש פה את כל הסימנים. אז לא, תגידו לי מה יש במעגל החשמלי הזה. כן, מישהו רוצה לענות במיקרופון? אני. כן. יש נגד, יש נורה, ויש שני מקורות חשמליים, ויש גם מתג סגור, מה שאומר שהמעגל סגור, ויש הולכה חשמלית. ומה יש? יש הולכה של חשמל בגלל שהמעגל סגור. מצוין, אז באמת אנחנו רואים פה מעגל חשמלי, שתי סוללות, מתג סגור, נגד ונורה, המעגל הוא מעגל סגור, ולכן יש זרימה חשמלית. אז בעצם בפועל, ואנחנו גם נתרגל את זה בהמשך, בעיקר במעבדה עצמה, ממש לדעת לבנות מעגל חשמלי לפי הסרטוט, או לפי סרטוט, או לקחת סרטוט וממנו להפיק מעגל שהוא מעגל חשמלי. אוקיי? שאלות? כן, ליאן. רואי. מה התפקיד של הנגד בדיוק? רואי. שנייה, רגע, יואב. התפקיד של הנגד, אנחנו נדבר עליו בהמשך, הוא בעצם יוצר התנגדות חשמלית, ולכן הוא נקרא נגד. יש לו כל מיני תפקידים, ואנחנו נדבר עליו בהמשך, אבל הוא רכיב מאוד מאוד חשוב במעגלים חשמליים, שאנחנו רוצים להקטין את הזרם. אז אנחנו נדבר עליו באופן ספציפי, פשוט רק רציתי שהסימנים יופיעו לכם עכשיו. אוקיי? כן, יואב. יואב, הייתה לך שאלה? בסרטוט של מעלה, הקו עובר דרך הנורה הזרימה. כן, כן. בסרטוט של מעלה, הקו עובר דרך הנורה הזרימה. אמור לשנות משהו? לא, אין הבדל. זה אין הבדל בלמעלה למטה. אוקיי. יונתן, עוד משהו להוסיף? לא. אוקיי. טוב. אז כשאנחנו לוקחים מעגל חשמלי, אנחנו בעצם יכולים למדוד כמה וכמה דברים. אנחנו יכולים למדוד את העוצמה של הזרם החשמלי, זה באנגלית זה נקרא intensity. אנחנו יכולים למדוד את המתח החשמלי של הספק, זה נקרא volt. אני מניח שזה אולי מושג או מילה שאתם יצא לכם לשמוע, בעיקר בסוללות, הרבה פעמים אומרים סוללה של 1.5 volt, 3 volt, 9 volt, אנחנו מבין מה זה אומר. וגם יש התנגדות חשמלית של הרכיבים, וזה אנחנו קוראים resistance. עכשיו, אלה ממש מספרים שאפשר לבוא ולמדוד אותם.
אנחנו בכיתה ח' בעיקר נתמקד בראשון, בעוצמת הזרם החשמלי, זה גם הגודל הכי מעניין מבחינת מדידות, אז אנחנו נדבר עליו, נבין מה הוא אומר ואיך הוא בא לידי ביטוי. אז כשאנחנו רוצים בעצם להגדיר זרם חשמלי, אז אנחנו אמרנו זרם חשמלי זה תנועה של אלקטרונים במעגל חשמלי סגור. קודם כל בואו נרשום עצמנו מה זה בעצם אומר זרם חשמלי. אז להעתיק בבקשה את המשפט הראשון. אוקיי? מיה. אין בעיה. עכשיו, לה בעצם יש זרימה, אז פה אנחנו קצת חוזרים לכימיה. כשאנחנו דיברנו על מתכות, אנחנו אמרנו שמה שמאפיין מתכות, עובדה שיש להם אלקטרונים חופשיים. אלקטרונים חופשיים זה האלקטרונים האלה שנמצאים באזור הכי חיצוני, והם יכולים לעבור. ובעצם כשאנחנו מייצרים זרם חשמלי, מה שאנחנו עושים, אנחנו גורמים לאלקטרונים האלה לעבור בין האטומים. זה, אם אני רוצה לדבר על ההגדרה המיקרוסקופית ברמת החלקיקים של חשמל, זה חשמל. חשמל זה זרימה של אלקטרונים, ולכן חשמל באנגלית גם נקרא electricity, כי בעצם הוא מאופיין על בסיס האלקטרונים עצמם. זה בעצם ההגדרה הכי מדויקת שאפשר לדבר על זרם חשמלי. מה שקורה, באופן כללי, אם אני עכשיו לוקח סתם חוט חשמל, חוט מתכת, יש שם אלקטרונים חופשיים, אבל אם אני עכשיו אחבר חוט לעצמו, לא יהיה שם חשמל. צריך שמשהו ידחוף אותם, צריך שמשהו יגרום לתנועה, וזה בעצם התפקיד של הספק כוח. שאמרתי, הספק כוח יכול להיות סוללה מאוד מאוד פשוטה, זה יכול להיות גם השקע בקיר שלנו, אבל מה שהוא עושה, הוא יוצר, נדבר בהמשך, הוא דוחף אותם, יוצר איזשהו הפרש מסוים, וזה גורם לכל האלקטרונים לזוז בבת אחת ובכיוון אחד. אוקיי, תחשבו על הדבר הזה בעצם, שאני נותן עכשיו איזושהי דחיפה, ויש לי הרבה מאוד אלקטרונים שמסודרים אחד אחרי השני, ברגע שאני דוחף את הראשון, הוא דוחף את השני, את השלישי, את הרביעי, את החמישי וכן הלאה, וישר האלקטרון האחרון מתחיל לזוז. זה קצת כמו הדוגמה של כדורי ניוטון, אתם זוכרים את הדוגמה, שכאילו מפילים כדור אחד, וישר גורם לכדור האחרון לזוז, הדוגמה הזאת היא מאוד מאוד דומה. כלומר, ברגע שיש חשמל, אני לא צריך לחכות, ולכן זה היתרון המרכזי בחשמל, הוא מיידי. אני לא צריך לחכות שהאלקטרונים יתחיל לזוז. ברגע שאחד זז, כולם זזים. והם כולם זזים בכיוון אחד, והם לא, הם לא, הם לא מתבלבלים, לא זזים לכל הכיוונים. עכשיו, באופן כללי, שהתחילו לחקור את הנושא של החשמל, זה קצת מוזר, כי כאילו התחילו לחקור את החשמל לפני שידעו בכלל על זה שיש אלקטרונים, ולכן הם בהתחלה אמרו שזרם חשמלי זורם מהכיוון החיובי לכיוון השלילי. ואחר כך גילו את מבנה האטום, גילו את האלקטרונים, והבינו שמה שזז זה האלקטרונים, ואז הגיעו למסקנה שבעצם התנועה זזה מהכיוון השלילי לכיוון החיובי. אבל עדיין, מסיבות היסטוריות, אנחנו עדיין נשארים עם הקביעה שהזרם חשמלי הוא מהצד החיובי לצד השלילי. מה שמוזר, שזה לא משנה. כלומר, אני יכול לחקור מעגל חשמלי ולהגדיר שהכיוון זרימה הוא בכיוון אחד, ואני יכול לחקור מעגל חשמלי ולהגיד שהזרימה היא בכיוון השני, אבל בגלל שהזרימה היא מיידית, זה לא משנה. עכשיו, יש מקומות באלקטרוניקה שזה כן מתחיל להשפיע, אבל בוא נגיד חשמל של כיתה ח' וגם חשמל של כיתה ט', הכיוון זרימה לא משנה עבורכם, והכל זז בו זמנית. אוקיי? שאלות לגבי זה? אוקיי. עכשיו, איזושהי דרך שבה אפשר לבוא ולחשוב על זה, זה קצת כמו זרימה של מים. מים זורמים מנקודה גבוהה לנקודה נמוכה, תחשבו על מפל, מפל בעצם. המים זורמים מנקודה גבוהה לנקודה נמוכה, אז גם מים, גם חשמל זורמים מנקודה גבוהה, נקרא לה חיובי, לנקודה נמוכה. ההקבלה הזאת היא מאוד מאוד תעזור לנו בהמשך, שננסה להבין כל מיני תופעות, כמו פיצול זרמים או חיבור במקביל, שזה גם משהו שהתחלנו לדבר עליו במעבדה, אנחנו נדבר עליו בצורה יותר מלאה בהמשך. אבל אם נגיד זה במישור? אם המים הם במישור, הם לא זורמים, נכון?
לא, כאילו התכוונתי עם החשמל עצמו במישור, לא? אז אני אומר, החשמל עצמו אין לו גבהים. אני אומר, אני, במקום גבהים, מה שאני אגיד בחשמל, אני אגיד על אזור חיובי ואזור שלילי. אוקיי, לא צריך שיהיה הפרש גבהים, צריך שיהיה הפרש, אנחנו נגדיר בהמשך, צריך שיהיה הפרש פוטנציאל בין החיובי לשלילי. זה בעצם מה שיוצר את התנועה. אוקיי? טוב, עכשיו, אנחנו דיברנו על מתכות, שהן מוליכות חשמל, אבל אנחנו גם דיברנו במהלך השנה על עוד חומרים שגם יכולים להוליך חשמל. בואו תנסו קצת להיזכר, שוב, חוזרים קצת לכימיה, האם יש עוד חומרים, חוץ ממתכות, שמוליכים חשמל? למישהו יש רעיון? כן, ליאן. מים. מים מוליכים חשמל, נכון מאוד. למה מים מוליכים חשמל? לא, אני לא זוכרת אותך, אבל מים מוליכים חשמל. יש שם מלחים, לא? יש שם מלחים, נכון. מים מזוקקים מוליכים חשמל? לא. לא. לא, מה ההבדל בין מים מזוקקים למים רגילים, נקרא לזה ככה? למים מזוקקים אין שום דבר בפנים. ומה קורה למלח שאני מוסיף אותו למים? איך קראנו לזה? מתמוסס. מה זה אומר שהוא מתמוסס בעצם? שהוא נעלם. לא נעלם. לא נעלם. הוא נקשר למולקולות מים, לא? יפה, ומה בעצם קורה לו שם? מה קורה לו? הוא מתפרק ליונים, נכון מאוד. ליונים. בדיוק מה שבאתי להגיד. התמיסות של תרכובות יוניות, כן? לא סתם תמיסות, לא כל התמיסות, רק אם זה תרכובת יונית, עם הוליכת חשמל. אוקיי? ובאמת, יונים חיוביים ושליליים יכולים לזוז, יש להם מטען חשמלי, ולכן יש לנו הולכה חשמלית. אז לא רק מתכות, גם תמיסות יוניות, לא רק מים, אבל תמיסה שאני מוסיף למלח, היא בהחלט יכולה להוליך חשמל. אוקיי? טוב, חבר'ה, אז אנחנו נעצור כאן. אמרתי, היום אין לכם משימה, מחר לא יהיה לנו שיעור. לגבי יום ראשון, אני מקווה שעד אז תהיה לנו תמונה קצת יותר ברורה, ואני אתקן אתכם בכל מקרה, יש לכם שאלות, בעיות, דברים כאלה ואחרים, אני זמין בקבוצת וואטסאפ, שיהיה לכם המשך יום נפלא. ביי. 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 ביי.